אסותה טוק, פודקאסט הבריאות של אסותה ורדיו תל אביב, עם עינב גלילי. לאן תלכו אם אתם סובלים מכאב גב משמעותי? תקופה ארוכה לאורטופד, אולי לנוירוכירורג, או אולי מרפאת כאב שרק תחזיר את היכולת לישון בלילה. תמיד השאלה לאן, לאן הולכים? מרכז רב תחומי חדש מאגד עכשיו את כל התחומים האלו, על זה נדבר עם פרופסור ז'אן סוסטיאל, הוא מנתח בכיר באסותה חיפה. הוא מנהל המחלקה הנוירוכירורגית במרכז רפואי לגליל. זה מצב מאוד מאוד נפוץ, נכון? שאנשים כואב להם ואין להם מושג בכלל למי ללכת. כן, יש אה, הרבה בלבול ב, ב, בתחום הזה. אה, להתחיל, האם ללכת לטיפול שמרני, מה ש... מטבע הדברים רוב האנשים שואפים אליו, או האם ללכת לטיפול ניתוחי? אם ללכת לטיפול ניתוחי, הם יודעים שיש אורתופדים, אורתופדים זה נשמע כברירת מרדל כמעט טבעית, או ללכת לחילופין לנורוכירורגי, הם שומעים פתאום על לחץ על העצבים, על חוט שדרה, זה נשמע להם כבר משהו יותר נורוכירורגי. וגם אין נושא שיחה יותר פופולרי ואהוב מכאבים, כאבי גב בפרט, בין אנשים שחצו גיל מסוים, נגיד 37-8. פה כואב לי, שם כואב לי, כאן היה לי, לאחותי היה נפרץ הדיסק, לא פריצת דיסק, כן ניתוח, לא ניתוח, נכון? כמה דקות אתה יכול להיות בחדר בלי שמישהו יתקיל אותך בשאלה מאוד ספציפית? דוקטור, כואב לי פה, מה אני צריך לעשות? נכון? זה, זה, זו מגפה, הדבר הזה. כן, זה אפילו התחיל פה בצוות שלכם, בכניסה לאולפן. כבר שאלו אותך? כן, כן צפוי, הייתי אומר. קצת מכעיס אותי, כי אני התכוונתי לשאול, ואני מרגישה עכשיו שבזבזו לי את השאלה. אז מה אתה יכול להציע למטופל או מטופלת במרפאה שהיא רב-תחומית, מרכז רב-תחומי כזה? דווקא יש לזה יתרונות מובהקים. קודם כל לקבל... מבט שונה על, על אותו המטופל באותו מעמד, תוך כדי התדיינות בעצם, ההתדיינות שבה משתתף המטופל והוא שומע את הדברים האלה, הוא שומע את ההליך בניית חוות הדעת שבסופו של דבר הוא מקבל. גם הרבה פעמים אנשים נודדים מחוות דעת אחד לחוות דעת אחרת, כי הם שומעים אורתופד, אז הם רוצים לשמוע דווקא דווקא כירורג, או לחילופין, הם הולכים, רוצים לדעת האם ללכת למרפאת כאב. הרבה פעמים גם הדברים הם יכולים להיות דו-כותבים, הולכים לכירורג, ואז הוא רואה את הדברים, הוא שוקל אותם ואומר, לא, זה לא לניתוח. שלום להתראות. אנשים יוצאים גם מתוסכלים ועובדי עצות, אז הם הולכים למרפת הכאב, לפעמים מרפת הכאב יכולה להמשיך בזריקה אחרי זריקה ללא, ללא מוצא, בלי לשמוע אולי דעה אלטרנטיבית. אז כל הדברים האלה זה היתרון, הקונספט של One Stop Shop. לבוא במקום אחד ולעצור כאן ולצאת עם דעה מסודרת. אני יודע עכשיו, אני שמעתי גם, אני שומע את השיקולים, למה את זה או אחר, ובצורה כזו אני יכול לצאת בביטחון יותר שאני עושה את הדבר הנכון מבחינתי. גם מאוד חסכוני בזמן, ועד שאתה קובע תור לאורתופד. יש לך לעוד חודש וחצי אם הלכת ל... ועכשיו אתה צריך ללכת ללא חירוק או למרפאת כאב. כל התהליך הבירור הזה הוא תובעני מאוד בזמן, ואנשים סוחבים כאב חודשים ושנים, כי הם לא מצליחים להגיע לאיזו שורה תחתונה. לחלוטין, וגם הם סובלים מחוסר ביטחון בכל התהליך הזה. פה בעצם הם שותפים, לה, הם שומעים את ההתדיינות בין הרופאים השונים, והם מבינים יותר למה, למה ככה ולא לא אחרת, וגם הרופאים תוך כדי יכולים להתווכח תוך כדי שיתוף של אותו המטופל. יש, מה לעשות, יש עשר רופאים, אז יש עשרים דעות. כן. <laughs> <Okay. laughs> um, מה הבעיות הנפוצות ביותר? שגורמות לאנשים לכאב, אני מדבר בעיקר על כאבי גב. Uh, מדברים קודם כל הרבה על uh, כאבי גב תחתון. Uh, כל אחד uh, הרים איזה ארגז שהוא לא היה צריך uh, להרים אותו uh, פעם, uh, ואז נתפס לו הגב. Uh, בפועל... Uh, mm, <דה> די, די נפוצות הן בעיות של עמוד שדרה צווארי, שזה פחות מוכר, פחות מדברים על זה, אבל במספרים הייתי אומר שזה סדר גודל של שליש, שני שליש, זה, זה, זה לא מעט. מה זאת אומרת שליש, שני שליש? <ששליש> שליש בצוואר ושני שליש בעמוד שדרה המותני, כלומר בגב התחתון. אבל כן, זה, זה, מחלת, ה, זה מחלת המאה. אה, היום זה אחד הסיבות הנפוצות ביותר לפנייה לרופא המטפל. כאבי גב. כאבי גב. מה הבעיה, תגיד, סליחה שאני שואלת אותך, אבל הבעיה היא בתכנון? אה, יכול להיות. הבעיה אבל... היא ברמת המה, התכנון, המהנדס, הביצוע, הקבלן, למי צריך לפנות? למה לכולם כואב הגב? אנחנו לא רוצים ללכת לבקר את המהנדס, אחרת אנחנו מזמינים צרות מציבורים שלמים בעניין הזה. אבל כן, יש בזה משהו, האורח חיים שלנו הוא יותר ויותר משרדי, ופחות לזוז, פחות להפעיל את עצמנו. אנחנו חיות יותר ויותר עירוניות, שיושבות על הכיסא ואוכלות. כל הזמן ופחות זזים, פחות פעילות. ואנשים גם זה, אגב, זה סוג הפתרונות שמבקשים למצוא. קח אותי, תעשה הוקוס פוקוס, ושלא יהיה לי כווי גב. אבל את צריך את... לעודד את האנשים לקחת את החיים שלהם לידיים. אני שומעת משהו שאני לא אוהבת. אתה אומר, אין לי הוקוס פוקוס, את ממש צריכה להזיז את עצמך. לגמרי. לגמרי. זה מטריל בזה, וזה הרבה בזה. הרבה זה תנועתיות, פשוט לקום, לצעוד קצת? לצעוד, לעשות פעילות גופנית. לא רק זה, תעודת פעילות כמו פילטיס, כמו יוגה, כל הדברים האלה ששומרים על טווח התנועה של המפרקים, על שרירים, זה דבר חיוני ומשנה סדרי עולם בדברים האלה, גם כשכבר המחלה התפתחה וגם כשיש שינויים ניוונים. תוסיפי, תחזקי את השרירים שמחזיקים את העמוד השדרה, תמיתי בתנועות חריגות, והנה, את תרגישי כבר יותר טוב. וגם בלי עזרה של כדור זריקה, בטח לא של ניתוח. אז יש מרכז רב תחומי חדש באסותא חיפה, תן לי דוגמה. מטופל, מטופלת שמגיעים אליכם, מה בעצם קורה? אני מגיעה, אני לא יודעת כלום, אני אומרת, כואב לי, כואב לי, כואב לי. מה קורה עכשיו? אז במקום, הרבה פעמים הוא ישאל, אני, יש לי בעיה כזו, אני סובל מכאבים כאלה אחרים, אני לא יודע, אני צריך ארוך אופד, אני צריך ארוך כירורג. קודם כל, מי אני מקבל אני... את הפציינט? את מי הוא פוגש כשהוא מגיע למרפאה כזאת? הוא פוגש, אנחנו נותנים את, קודם כל זה, זה שירות שאנחנו מציעים לאנשים, זה לא דבר שהם מבקשים, שהם, זה אוטומטי, הם צריכים לדעת על קיומו. של השירות ואם הם מציעים להם, אם הם מעוניינים, אנחנו קובעים להם פגישה, כשהם מגיעים מהפגישה יושבים מולם אורתופד מומחה לניתוחי עמוד שדרה, השותף שלי, דוקטור ליאור מרום, רופאה שמומחית בפעולות של מרפאת כאב, דוקטור אימה גלר, ואני, ואנחנו שומעים שאתה את... שאתה נוירוכירורג. ואני נוירוכירורג, כן. ואנחנו יושבים, שומעים את התלונות של אותו המטופל, אנחנו בודקים, הרבה פעמים כל אחד בא ומבקש להוסיף בדיקה קלינית משלו. כל אחד, זו אינטראקציה מרתקת, דרך אגב, כי mm. אתה רואה כל אחד... אתה מדבר, מה, ביניכם הרופאים? או כן, שה... אנחנו שלושתנו, והרבה פעמים שלושתנו בודקים את, ה, את אותו המטופל, וזה אחרי זה, כי אנחנו, כל אחד מתעניין, זה, זה הנקודת מבט האחרת, האורתופדים, הרבה פעמים מטיב החינוך שלהם, מתעניינים יותר ב, ב, בשלד כאיבר, עמוד השדרה כאיבר. הנורו-כירורג מסתכל על מה שבתוך האיבר, קרי מערכת העצבים, העצבים או חוץ שדרה שרץ שמה. אז הנושא הנורולוגי, השלמות של התפקוד הנורולוגי, הוא הדבר שבראש מעייניי, ואילו השותף שלי, הכירורג, האורתופד, דוקטור יורם מרכוביץ, מסתכל יותר איך התנועה, איך המפחקים נראים שמתפקדים וכל זה. בסוף, רימה גלר, ומסתכלת איך כואב, מתי כואב, באיזה אופי יש לכאב הזה, ומה לקחת, וכל הדברים האלה. ומזה, מכל הדבר הזה שנראה סלט בתחילת הדרך, מסתיים ב... ארוחה גורמה. וזה זה תהליך ממושך בדרך כלל של אבחון והערכה? זה לוקח זמן, כן, כן. זה לוקח יותר זמן. כי מה, כי יש עוד בדיקות, עוד הדמיות שאתם עושים במסלול? כי במסלון? א', עוד פעם, אנחנו, כל אחד מבקש לשאול את השאלות, כל אחד מוסיף את הבדיקה שלו. אנחנו מסתכלים על זה ביחד, אנחנו דנים על זה ביחד. יש כאן גם... האלמנט, הרבה פעמים מדברים ברפואה הפרטית, בממד האישי. אז יש דבר שהוא מאוד טוב, ברור שאתה מקבל תשומת לב, אתה הולך לרופא באופן פרטי, אתה לא מביא בחשבון את העובדה הפשוטה שלא יהיה לו זוג עיניים אחרות שיסתכל ויגיד לו למקרה מסוים, אולי אתה טועה, אולי זה לא הכיוון. זה הרפואה הפרטית, יש לה קטע טוב, ללא ספק, שאתה מקבל את כל תשומת הלב, היחס האישי, אבל לא יהיה מישהו אחר שבבועד יוכל לשים לב שהרכבת מתחילה אולי לצאת מה, מהפסים. והדרך היא, היא סוג של one-way ticket. כאן בעצם אתה מקבל את היתרון של הבית החולים האוניברסיטאי, שבו בית החולים שבו יש צוות ש... יושב, מסתכל על זה ביחד, דן ביחד, אבל בתשומת בב... לב האישית. איך מגיעים? מגיעים? ב... אליכם. צריך הפנייה לדבר הזה? לא. כל אחד יכול ביוזמתו להרים טלפון למרכז הזימון ה... תורים של אסותא ב... בלב המפרץ, בחיפה, ולבקש, בחייפה, המנק... ולבקש uh, לקבוע פגישה עם פגישה uh, משותפת של, ה, של uh, המרכז הרב תרומי. כן, בהחלט. כמה קשה לכם או קל לכם להגיע בסוף לשורה תחתונה? כלומר, הכיף של הוויכוח, אני, אני מבינה לגמרי, אני מאוד נהנית להתווכח, אבל בסוף צריך להגיע להבחנה, נכון? יש שם מטופל או מטופלת, סובלים. כמה קל לכם להגיע לשורה תחתונה? בפועל זה לא כזה קל, כמו כל דבר שנוגע לבני אנוש, אין שחור ואין לבן. זה עניין של נקודת מבט, הרבה פעמים, אבל כן, אנחנו מגיעים ל... לאיזשהו קונצנזיוס שאותו אנחנו מוסרים למטופל ו, ו, ומה שנחמד שהוא היה שותף לדיון הזה אז הוא הבין גם שהדברים הם לא שחור לבן שהוא הבין שיש פנים לכאן יש פנים לכאן והוא מבין כיצד נבנה. חוות הדעת שבסופו של דבר הוגשה לו, וזה לא שונה מרופא, שכולנו מכירים את התמונה של הרופא שמקליד, מקליד, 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 מאחורי המחשב, ופתאום אומר, ככה זה. כן, מקליד עם אצבע אחת גם, במקרה של רופאים <laughs> זה בדרך כלל <laughs> מקליד עם אצבע אחת. זה <laughs> נכון. <laughs> <laughs> יש משהו בכאבים כאלה, מהסוג הזה של כאבי גב, שיש פער נורא גדול, כי על הסקאלה של האסונות הבריאותיים, אז אומרים, בסדר, כואב לך קצת הגב, כואב לך קצת הגב, מה קרה? זה דבר שיכול לאמלל חיים של אדם. אני מכירה אנשים שלא גב שלא יכולים לשבת מרוב כאב גב זאת אומרת יש שם משהו של מצוקה מאוד מאוד גדולה שלא תמיד יש לה תשובה חד משמעית ולא תמיד ההבחנה היא כל כך חמורה נכון יש שם משהו של סבל סובייקטיבי מאוד זה, גדול זה, זה לא חמור וזה מאוד מאמלל כי זה כרוני וזה מגביל בתנועה וזה מלווה אותך שעה שעה ובאיזשהו שלב הופך להיות מעין חריץ אה, חיץ בינך לבין החיים, לבין איכות החיים שלך, וגם אפילו אם הכאב הוא לא מאוד עוצמתי, העובדה שהוא מלווה אותך כל יום. אתה מתחיל לפטר מחשבות שאתה קם בבוקר, האם יכאב יותר, האם יכאב פחות, ואנשים כבר נדרכים עם איך שהם פותחים עיניים, הם שואלים מה יהיה צופן היום מבחינת הכאב, וזה מה שמעסיק אותם. והרבה פעמים זה מלווה גם בשימוש במשככי כאבים. ובשימוש בהמון תרופות, שגם זה לא דבר מומלץ כי כניצב כרוני. כן, בייחוד לעובדה, שככל שאתה מתערב יותר בכאב, אתה שוחק יכולת נדירה שיש למוח לסנן את הכאב, ואתה הופך יותר תלוי בתרופות וכל הפעולות לשיכוך כאב, כי אתה לא מצליח יותר להסתדר בלי זה. עכשיו, הגעתם לאיזושהי הבחנה, לאיזושהי דיאגנוזה, המשך הטיפול יכול להתרחש תחת אותה מטריה בעצם של אסותא? <"ל>, כן, לחלוטין. אנחנו יכולים, אנחנו יכולים לבצע את כל הפעולות האלה שאנחנו יכולים להמליץ עליהן במסגרת של אסותא, אם מדובר בשיכוך כאב, פעולות, הזרקות לעמוד השדרה, אבחונים במסגרת הזו, או לחילופין, ניתוחים כאלה או אחרים. אתה גם חוקר. נכון. בחלק אחר מהיום שלך. כן. במה אתה מתעסק? אה... Uh, bah... לחפש את ה, מה שנקרא magic bullet של טיפול בחבולת ראש. חבולת ראש הן אסון בכל העולם המערבי. לא מדבר רק על כמה אנשים מתים בתאונות דרכים כל הזמן, אנחנו שומעים על זה. מה אנחנו שומעים? הרבה פחות ממה בגורלם. עלה בגורלם של אנשים ששרדו את התעודה, והם לא נפטרו בתעודה. אומרים, היה אה, מישהו נפטר ועוד אה, שתיים היו פצועים קשים. אה, מה זה אומר? זה אומר, זה אנשים שלא יחזרו למעגל החיים, שימשיכו להיות מאומללים, אומללים, הרבה פעמים סיעודיים, נזקקים לכל מיני דברים. אה, ופעם אה, חשבו שזה דבר שהוא גורלי, עד שהגיע נורו כירורג אוסטרלי. הוא שם לב לדבר מעניין. גורלי במובן של בלתי נמנע? כלומר, שאם הייתה חבלה בראש... אתה רק יכול למנוע את החבלה. או שהתאונה הייתה או שלא הייתה. ומרגע שהייתה, אם אתה פצוע קשה, אז אתה תמות, או תישאר במצב קטסטרופלי, ואם אתה פצוע שם. קל, זהו. זהו, זהו, זה, זה, זה. היכולת שלך לשנות את העובדות של המחלה, היכולת היא מאוד מוגבלת. ובאה בשנות ה-70, פיטר ריילי, שהיה נורו אוסטרלי, ואובזרבציה מאוד מעניינת. הוא מצא שרוב האנשים שמתו כתוצאה מחבלת ראש, באיזשהו שלב דיברו. כלומר, שהחבלה לא הייתה עד כדי כך קשה שמנה שהכניסה תכף ומיד את המטופל, את הנפגע, בתוך קומה. וש... כלומר, הם מ... נפגעו ואז הידרדרו. נכון, ושבעצם ברוב המקרים... המוות בא כתוצאה מכל מיני הליכים שמתפתחים תוך כדי, וזה מה שאנחנו בעצם, על אותם ההליכים שאפשר כנראה להתערב, אם אנחנו מבינים יותר את צופן, ה... את, ה... את המנגנון, את השרשרות שמעורבות ש... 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 ב... ביצירת הנזק המוחי, שבסופו של דבר מביא למוות של האנשים האלה, אנחנו יכולים לה... להפוך את הגלגל ואולי להציל אנשים. או, או למזער את ה... ו, ויש לנו כיוון בעניין הזה. כלומר, חלון זמן כזה, שבו בעצם אתה יכול כן. למנוע כן. מהנזק להתממש. בדיוק, כן. ויש לנו אה, אה, קצה חוט ב, בעניין הזה. אה, אנחנו עובדים על זה כמה שנים, ואנחנו אה, כל יום מתקרבים יותר ליצירת... אה, אה, תרופה אולי, ש, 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 שתאפשר לשנות את הציר של, של התנועה בצורה שימות ש... פחות או, או... או יסבלו מנזק או יסבלו פחות דרמטי. פחות דרמטי בדיוק. בסיפור של כאב, כשאתה עוסק בו, במרפאה הרב-תחומית הזאת, באסותא, אתה אופטימי? רוב הימים שלך הם ימים טובים מבחינת היכולת שלך לסייע לאנשים שמגיעים עם כאב? אוקיי. Okay. עדיין, אם זה אתה... זה היה ש... כן מעודד, זה היה כן ברור מאליו, כאילו לחלוטין, אין שאלה. לחלוטין, לחלוטין. כן. מסבך מאוד. פרופ' ז'אן סוסטיאל, מנתח בכיר באסותא החיפה, משנה לדיקן הפקולטה לרפואה בבר אילן, הוא מנהל המחלקה הנוירו הנוירוכירוגית במרכז רפואי לגליל. תודה רבה. תודה לך. <אז>